הקשים לכולנו, לכל אדם ואדם באשר הוא אדם שרוצה באמת להתבסס ולעלות בתורה ויראת שמיים, אחד הדברים זה שהיצר הרע מנסה לעבוד עלינו בשיטות תלמודיות. היצר הרע הוא תלמיד חכם. הוא מביא לך תמיד סייעתא מהברייתא, תניא דמסייע לך, מביא לך סייעתא מהמשנה, מביא לך סייעתא מהחומש, מהנביאים, וכן על זה הדרך. זה דרכו של שקרן שהוא מנסה להתבסס על דבר אמת, וזה ככה עובד. ואחד הדברים שאנשים אומרים, תשמע, אם אני אעשה את זה, זה סתם, זה כמו קוף, זה לא בא מבפנים, חכה שזה יבוא מפה, אני אעשה. אבותיי, זה כאלה שטויות. אנחנו צריכים לדעת שזה נכון. אדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהלב. יהיו לרצון עם רפי, למתפלל, והגיון ליבי. בפיו ובשפתיו כי בידני, וליבו רחק ממני. בכל לבבכם ובכל נפשכם. תורה מצווה אותנו. והיו הדברים האלה שאנחנו צריכים על לבבך. נכון. אבל אבא ונשאל שאלה. הייתכן רבותיי שכבאמת אדם יגיע למצב כזה שמיד הוא יגיע ללב? מי שאמר לכם את זה, הוא פשוט לא יודע שזה טעות. הגמרא אומרת, כל מי שעוסק בתורה ובמצוות שלא נשמע, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו. מצד שני אומרת הגמרא, זה קושיה שקשו התוספות, מצד שני אומרת הגמרא, שלעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות שלו, לשמה, שמתוך שלא ישמע יבוא לשמה. מקשים התוספות, רגע, במקום עין אמרת נוח לו שנפחה שלייתו על פניו, מה עכשיו? אומרים התוספות לא קשיה, כאן בלומד על מנת לקיים, כאן בלומד על מנת לקנטר. אחד שלומד על מנת לקנטר, כל הלימוד שלו זה בר מינן, סיטרא אחרא. הוא לומד בשביל לדעת איך רק לצחוק על התורה ולעשות, לצחוק מהחכמים. עליו נאמר בר מינן. אבל באמת, תדעו לכם רבותיי, שהדרך, הדרך להגיע ללשמה, זה רק על ידי לא לשמה. אין בעולם. בעולם לא היה ולא נברא בן אדם שנולד עם לשמה. אין דבר כזה. הדרך להגיע ללשמה זה מתוך הלא לשמה. כך כתב החזון איש, שזה דרכה של תורה, מתחילים לא לשמה. וכך כתב הרמב״ם, שאת הילדים הקטנים מחנכים אותם, את הילדים הקטנים מחנכים אותם בצורה כזאת שהם מלמדים אותם, תוך תלמד תורה, תקבל סוכריה, תקבל שוקולד, תקבל זה, ולאט לאט מלמדים אותם את הסוד הזה, איזה סוד של לשמה, עד שתרבה דעתם ובאמת הם יבינו את זה. צריכים לדעת רבותיי שהם עובדים את הקדוש ברוך הוא בהתחלה לא לשמה, בשביל העולם הבא, בשביל שכר בעולם הזה, בשביל לקבל כסף, בשביל לקבל כבוד, הכל. תדע לך, אתה רוצה להשיג תורה? ההתחלה עובדת ככה, אני שתהיה רבי, שילקקו לך את הידיים ובקשו ממך ברכה, שתשים להם יד על הראש ותעשה ושמח ידו על ראש הפר ונרצה לו לכפר עליו, שאתה לא יודע מה, הכל. אבל בסופו של דבר, תדע לך שאתה תגיע. אומר רבה על שם טוב הקדוש. והיו הדברים האלה אשר אנו מצווך היום על לבביך. מה זה על? היה צריך להיות בתוך לבביך, על הלב. אומר רבה על שם טוב הקדוש, רוז יופי. בהתחלה הם יהיו על הלב. הם ישבו על הלב. יום אחד יהיה חור והכל ייכנס פנימה. וזה מה שנקרא, מה שאנחנו אומרים בתפילה. הוא יפתח ליבנו בתורה טוב ישים בליבנו. צריך פתח. הופ! הכל יתגלש פנימה. תן לזה לשבת על הלב. תן לזה לשבת על הלב. טון תורה, שתי טון תורה, 100 טון תורה. יום אחד ייפתח, וופ! הכל יתגלש פנימה. צריכים לדעת רבותיי ששיטת העבודה היא לא כמו שהיצר מלמד אותנו. יש כאלה, אני לא הכל או כלום. שטויות. הדרך של התורה זה רבותיי צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל. אני אפילו, מה אמרתי לכם פעם? אמרתי להם פעם ביהוד, לפני ראש השנה. אמרתי להם, חבר'ה, בואו נעשה מבצע, כל אחד ירים יד ויקבל על עצמו ללבוש ציצית מעכשיו עד יום כיפור. מחודש חודש אלול, 40 יום, וואו. אז אחד אמר לי,
אני לוקח ואני לוקח, אז אחד אמר לי בחוץ הרב, אבל זה מצחיק, כאילו, אני עם ציצית בלי כיפה. זה מותר? אמרתי לו, ודאי שזה מותר, אין שום קשר בין הכיפה לבין הציצית. שום קשר. רק מה, אתה תראה מוזר. אתה רואה לצלכם אדם ציצית בחוץ בלי כיפה. זה נראה כמו איזה מצחיק כזה, לא? זה לא מתחבר. אז תשים את הציציות בפנים, שלא יראו אותם. בלאו הכי, אנחנו הספרדים לא נהגנו להוציא ציציות בחוץ, כדברי רבנו הארי, מכניסים אותם פנימה. אז מי יודע עליך? לך עם ציציות. שקולה מצוות ציצית ככל המצוות כולן. כמו כל המצוות. שנאמר, הוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם. לכן כל אחד צריך לדעת. לפעמים אנחנו קושרים דברים שאין ביניהם שום קשר. אתה אומר לבן אדם, אדוני, תשמור שבת. אני לא יכול. תשמור מה אתה כן יכול. לא שאלתי מה אתה לא יכול. מה אתה כן יכול? תתאמץ. קודם כל אתה יכול. דבר שני, שאל את עצמך מה אני יכול, לא מה אני לא יכול. סיגריה אחת להוריד בשבת, אם היית רואה מה העונש של סיגריה אחת, האמן לי שהיית מוריד אותה. שתי סיגריות להוריד בשבת. להוריד שחטה אחת. יש לך מושג? להוריד מעצמך את הסיגריה מהיד ולא לכבות אותה, אתה תתכבות לבד. כשכבר אתה מדליק סיגריה בשבת, אל תדליק גם מצית, כי עשית עברה כפולה, אלא תדליק אותה מנר דולק, כי אתה פה מבעיר ומחבא. עוד שתי עבירות. תחסוך, תתחיל לחשוב, תתחיל להיות יהודי. רבותיי, כמה ממשלה שרוצה להראות לנו כמה אנחנו לא יהודים, בואו נוכיח לעצמנו אנחנו יהודים. בתוך התופת, ברוסיה. בספרד שאין קיביזיציה, נלחמנו על היהדות, ופה ניתן לאבד את יהדותנו? מה קרה לנו? שאלה, רבותיי, אני שואל, מה קרה לנו? השתגענו? שכחנו מאיפה באנו? שכחנו מי אבותינו? ואם אנחנו שוכחים, רבותיי, כבר הגויים מזכירים לנו מי אנחנו. הם מזכירים לנו מי אנחנו. גם אם תהיה חילוני הכי גדול, יבוא לך את היהוד והוא ינסה להרוג אותך. למה? הוא מזכיר לך שאתה יהודי. אנחנו לא צריכים שיזכירו לנו, אם נזכיר לעצמנו, לא יצטרכו להזכיר לנו. שאתה תזכיר לעצמך שאתה יהודי, ואתה תילחם על כל קוץ וקוץ של תורה, תדע לך, זה ההגנה שלנו. רבותיי, אני אומר לכם, זה השעה, עכשיו הזמן שלנו להוכיח לקדוש ברוך הוא, להוכיח לעצמנו. אלה הלכו והקימו ממשלה של לרמוס את הדת, עכשיו זה הזמן שאנחנו נעשה התנערים מעפר קומי. דווקא אתם רוצים לרמוס, אנחנו נרים. אנחנו נלחם על כל קוץ, לא מלחמה של הפגנות, לא של צעקות, לא של כללות, ודאי לא של אלימות. שום כלום, לא מילולית ולא פיזית, חלילה. המלחמה שלנו היא אחרת לגמרי. מה אנחנו נלחמים? אתם רוצים לכבות את התורה, עכשיו אנחנו נדליק אותה בשיא הווליום. באים לשיעור, אני מביאתי עוד 10. עכשיו כל השיעורים יהיו מלאים תורה, דווקא על הפעם ועל חמתה. עד היום חשבתי לחנך את הבן שלי חלילה בר מינן, חפץ חיים קורא לזה, שלוקח ונותן את בנו למולך. אתם יודעים מה זה? עבודה זרה למולך. מולך זה היו מביאים את הבנים שאתם שורפים אותם לעבודה זרה. אומר חפץ חיים, מי ששם את הבן שלו בחינוך לא דתי, זה מעביר בנו וביתו למולך. זה מולך. וכל אחד צריך לדעת, היום דווקא אני אלכם ואני אשים את הבן שלי רק בחינוך דתי, רק בחינוך ירא שמיים. רק בחינוך שהמורה שם הוא מורה והוא לא סורר ומורה. דווקא בחינוך שהמורה שמה לבנות היא מורה, והיא לא סוררת ומורה. לא אנשים כופרים בבורא, כופרים בתורה, רומסים כל דבר שבקדושה. זה המחנך של הבן שלי? זו המחנכת של הבת שלך? זה אנחנו רוצים לראות? זו הדוגמה? מחנך רבותיי, דבר ראשון שלו אצלו זה דוגמה אישית. מה הילד רואה ממנו? אוכל בלי נטילת ידיים, בלי לדבריך, בלי כיפה, כאילו איזה, אני לא יודע מה. הלו, ילד קטן בן 3 מברך, תתבייש לך. ילד בן 4 לא מכניס דבר, נופה בלי לברך. זה גדול כי הוא גמל. בן 40-50, מה אתה? אתה השתגעת? מה זה? מה אתה גוזל? יש בורא עולם? נתן לך לאכול? לא תודה לו? מה? רבותיי, תדעו לכם שהדרך להגיע לעבודת השם ייקח. לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה. תלך ללמוד תורה ומצוות בשביל שיהיה לך כסף, שיהיה לך הצלחה, שיהיה לך פרנסה, שיהיה לך עולם הבא, שיהיה לך כבוד, לא יודע מה אתה רוצה. הגמרא מספרת
על רבי יוסי בן פזי. רבי יוסי בן פזי, למה קראו לו בן פזי? פזי זה פז, פז זה זהב. מזהב ומפז רב, פז זה זהב. הוא לא היה בתוך אוכלי הישיבה, היה מסתובב ברחובות עם כל מיני ארחי פרחי. תפס אותו רבי, אמר לו, בואי נבוא תלמד תורה. אמר לו, אני רוצה כסף. אמר לו, תבוא תלמד תורה, ניתן לך כוס של זהב. זה היה מלא כסף. אתה בטוח, רב, סו שקר. תבוא. נכנס לישיבה, התחיל ללמוד. לומד, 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 לומד. בא יום אחד לרב, אמר לו, מה עם הכוס של הזהב? הבטחת לי. תמתין, הבטחתי, קיים. למד, למד, למד. איזה מתיקות של תורה. כאן עדן, הוא כבר שכח מהזהב. כל כרוש שלו בתוך התורה. מתוך שלא נשמע, הגיע נשמע. כולו נהנה מהלימוד. וואו, יקריי מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. טוב לי תורת מיכה מאלפי זהב וחסד. הוא לומד, כולו בתוך הלימוד. יום אחד, נכנס עשיר לישיבה, ואומר לרב, כבוד הרב, אני עשיר גדול, יש לי מלא כסף. הוא אומר, אני אעשה איתו בעולם הבא. אני רוצה חלק לעולם הבא. אני רוצה מישהו שאני אחזיק אותו בלימוד תורה. יש לי פה כוס מלאה זהב, תראו מה זה. כוס מלאה זהב, אני חפש לתת אותה לאחד התלמידים שלך שהוא ילמד תורה ולחלק בתורתו. אמר לו, הרב, באת בזמן. יוסי, כן, אדוני הרב. באמצע סוגיה, מה, דחוף? לא דחוף? כוס זהב. זה קיבל נקע בעיניים שלו. וואלה, הרב קיים. לקח את הכוס, חייך והלך. הם שוכל ללמוד. למחרת, חוזר יוסי אצל הרב, והוא בוכה. למה אתה בוכה? במה נזכרת? מה אתה בוכה? אתה רוצה עוד כסף? נעשה. אמרתי להם, זה מזכיר לי בדיחה, איזה אחד פרס יעלה לאוטובוס. אז הוא בכה. אמר לו, נהג, למה אתה בוכה? אין לי כסף. הוא כנס. אחרי שנכנס, ישב מאחורה, הוא שמע אותו פעם בוכה. אמרו, למה אתה בוכה? אומר לכולם, אתה מביא עודף, לי לא הבאת. אמר לו, גם אתה רוצה להיכנס, גם קיבלת, אתה רוצה, מה אתה רוצה עוד? למה אתה בוכה? אמר לו, אני אגיד לך, כבוד הרב, אני מתבייש! מתבייש במה? אני כל כך נהנה מהתורה, ואני מתבייש שאני לוקח כסף בשביל תורה, הרב, אני לא רוצה את הזהב הזה, קח אותו! אמר לו, אתה בטוח? אמר לו, בטוח! כל הלילה בכיתי, לא ישנתי, קח את הכסף! שמעתם? הוא בא לא לשמע, והוא הגיע לשמע. לקח רבי את הכסף וחילק אותו לכל בני התורה בישיבה. רבותיי, תראו מה שזה. הוא בא נטו, אומר לו, אתה לא מביא כסף, אני לא בא. הוא לא רצה את התורה, כי הוא לא הכיר אותה. אז תבוא בשביל כסף. אחרי שאתה תכיר, לא תרצה לו כסף, בו זו כסף, בו זו זהב. אומר הבעל השם טוב הקדוש, פרשת שבוע שלנו רבותיי, פרשת חוקת, מה כתוב שם? כתוב שפרה אדומה זה חוק, אין בה שכל והיגיון. למה? אם טמאה את הטהורים ומתארת את הטמאים. מי שהיה טממת ואיזו עליו אפר פרה אדומה, אותו שנייה נהיה טהור. אותו אחד שמזל את האפר הפרה, התורה אומרת נהיה טמא. זה לא נכון, יש הרבה טועים בזה, לא נכון. המזה שהתורה אומרת הוא מזה את אפר הפרה, יחבס בגדיו וטמא עד ערב, אומרת המראה זה לא המזה, המזה טהור. מי זה? זה שנשא את אפר הפרה, הרים את המים האלה עם הכלי והלך איתה, הוא טמא. אומרת המראה, אומרת המראה, אבל כתוב מזה? זה מראה לא. מה זה מזה? זה זה שנושא את אפר הפרה. ולמה התורה קרא לו מזה? כי רק אם הוא נשא מים שיש בהם שיעור הזעה, אז הוא נטמא. רבותיי, אתם מבינים? מים, הם טהורים או טמאים? לא יודע. אם מעיפים אותם אל מישהו, הוא נהיה טהור. אם מישהו סחב אותם, נהיה טמא. יש היגיון? זאת חוקת התורה. חוקה חקקתי, גזרתי, וכן אני חושב לרער אחריה. תדע לך שאין היגיון. השם גזר גזרה כדי שאתה תעבוד אותו בלי שכל. תעבוד אותו כי הוא אמר והוא ציווה ויעמוד. נגמר. הספרה אדומה מתארת התמים, תמאת התאורים. יש בה היגיון? אין בה היגיון. אומר הבעל שם טוב הקדוש, רבותיי, תקשיבו טוב. מה דומה לאפר פרה אדומה? שמתאר תמאים ומתאר תאורים. מתאר תמאים ומתאמת תאורים. אומר הבעל שם טוב, זו הגאווה. הגאווה מתארת מתאמת תאורים. אם אדם צדיק גדול והוא טהור, הוא משתמש בגאווה, הוא נהיה תמא. אבל,
מישהו תמה, הוא לא בן תורה, הוא לא ירא שמיים, הוא לא שומר מצוות, לא כלום. ואתה אומר לו, יאללה בוא, תבוא שתהיה רבי, שתהיה זה, תתגאה. זה יתאר אותו. הוא ילמד על מנת שיהיה רבי, על מנת שיהיה ראש רבנים בישראל, יהיה דיין הכי גדול. תבוא. זה יתאר אותו. יום אחד הוא יבין מה זה תורה, הוא יזרוק את כל הגאווה, ולמטה הוא יגיד, מה זה? זה מתאם את תיאורים, מתאר תמהים. רבותיי, תדעו לכם, הדרך להגיע לתורה לשמה, זה רק על ידי לא לשמה. ואני אומר את זה לכל בן אדם, קטן וגדול, בחור ישיבה, בחור עמידה, זקן, צעיר, זה לא משנה מי אתה. הלו, תדע לך, על ידי זה, שאתה תעבוד לא לשמה בהתחלה, תעשה לך, לא מעניין אותי למה, תשמור שבת בשביל הסטלבט, ותשמור שבת בשביל הכיף, והאבטיח הקר, והחמין החם, והביצה הקשה, ובשביל הקוקה, כל הקר אחרי החמין, מעניין הסבתא שלי, תעשה הכל. יום אחד, אתה תבין שהשבת זה משהו הרבה יותר נעלה, זה הגשמיות, אבל הרוחניות שבתוך הגשמיות. אבל אנחנו צריכים לדעת, יצר הרע הוא אומן, הוא יודע לשקר את הבן אדם, פתאום איך, היי גאוותן, הלוואי, הלוואי, אחד מתגאה על שטויות, ברחובות על איזה שטויות שלו, על הבלבולי מוח, לפחות שיתגאה על תורה, בסדר. יום אחד כשהוא יבין מה זה הגאווה, כמה מרחיקה אותו מהבורא, שכל עיקר לימוד התורה יתקרב לבורא, ואתה יושב עם אסבא ויזרוק אותה. גאווה, עיניים מורחב לבב אותו, לא אוכל, אל תקרא אותו אלא איתו. אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד, הוא יבחת בזה, הוא יזרוק את זה. אבל זה קרב אותו לתורה, על ידי התומעה הזאת של הגאווה, הוא יתקרב לשם. היא מתארת אותו, היא גורמת לו להיכנס לתוך התורה, והתורה נמשלה למים. והמים האלה מתארים אותו. עבודה שלנו בעולם הזה היא להכיר את הקדוש ברוך הוא, היא להכיר את התורה. ורבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, להכיר את הקדוש ברוך הוא זה לא יום ולא יומיים. הלוואי מיליון שנה שאדם יזכה להכיר את השם, הוא עדיין לא מכיר אותו. אתם רוצים שאני אספר, אני מדבר איתכם על מי אני מדבר? היה רבנו סעדיה גאון. אתם יודעים מי זה רבנו סעדיה גאון? אם אנחנו מדברים על ראשונים, רמב״ם, רמב״ן, ריף, ראש, ריטב"א, כל גדולי העולם שהם ראשונים כמלאכים. אני מדבר אתכם מעליהם, תקופת הגאונים. רב נוסעדיה גאון, רב פלטוי גאון, רב נטרונאי גאון. תקופת הגאונים זה פחד אימים. רבותיי, רב סעדיה גאון יום אחד. תקשיבו טוב, מה זה נקרא להכיר את השם? אנשים אומרים אני מכיר את השם. בואו תראו כמה זמן לוקח להכיר את השם. רב סעדיה גאון, משה רבנו אומר הבעל שם טוב, אומר לקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא עומד על שפת ארץ ישראל, הוא רוצה להיכנס והשם לא נותן לו. מה אומר לקדוש ברוך הוא? לא התחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה אכילות להראות את עבדך את גודלך ואת ידיך החזקה. שרמיאל בשמיים ובארץ שיעשיך מעשיך וכגבורותיך. עבר ענה וראה את הארץ הטובה, ההר הטוב הזה והלבנון. אומר הבעל שם טוב, שים לב מה משה רבנו אומר, אתה אכילות להראות את עבדך. אני רק התחלתי לראות, משה רבנו, זה פה לפני מותו. זה היה לפני מותו, זה קרוב לגיל 120. מה הוא אומר, אתה אכילות, עכשיו רק התחלתי לראות. משה רבנו בגיל 120 רק התחיל לראות. הוא עלה לשמיים, נלחם מלאכי השרת, משה רבנו, ותחסרו מעט מאלוהים, הגיע לשער הנון, הוא אומר, תשמע, אתה אכילות, אני רק בהתחלה. אומר הרב סעדיה גאון, תקשיבו טוב, יום אחד רב סעדיה גאון נוסע לאיזה עיר, הוא הגיע לשם. הוא חיפש מקום להתאכסן. עכשיו, אתם יודעים, כל העולם ידעו מזה רב סעדיה גאון. אבל לא היה אינטרנט, ואני יודע מה, איך קוראים לזה, פייסבוק, כל הבלפולי מוח האלה. לא היה טלוויזיה, לא היה זום, היה זמזומים. איזה זום. לא היה כלום. המצלמה לא היה. מישהו רצו לשמור אותו, אז הוא מביא מצייר, הוא היה מצייר את הפנים שלו. אין. אנשים ידעו שיש רב סעדיה גאון, אבל אם רואים אותו, אף אחד לא יודע שזהו. רב סעדיה גאון, רבותיי, הגיע לאיזה עיר, ואף אחד לא יודע מי הוא. מי יודעים מי הוא? כל העיר יוצא מקראתו. הוא ראה איזה בעל הבית אחד, שאל אותו, אני יכול להתאכסן אצלך? אמר לו, בשמחה. הכניס אותו אליו הביתה, חיבד אותו. היה חורף קר, הדליק לו את האח, את הקמין, מה שקוראים היום. ונתן לו בגדים, ונתן לו להתקלח. יפה, אפילו ארוחת הערב חמה. נתן לו קוסטים, עוגה אחרי זה, חיל לו מיטה מוצעת, שם לו מים לנטילת ידיים ליד המיטה, פשש, גן עדן. בבוקר,
הלכו לבית הכנסת יחד, רב סעדיה גאון עם בעל הבית. הגיעו לבית הכנסת, סגרו את התפילה, לא צריך יותר מאחד. אחד קלט, בואי נה, רב סעדיה גאון איתנו בבית הכנסת, אתם קולטים. אתם יודעים, זה עובר כמו שבית הכנסת קולטים, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון, כולם שם אמרו, איך שהוא יוצא, אבל הבית עם האורח שלו, שהוא בטוח שזה סתם, איזה אורח פורח. פתאום משתכל, אחורה, הוא רואה מלא אנשים, עשרות אנשים אחריה. אומר, מה זה, חבר מביא חבר'ה? אז הוא שואל אותם, מה אתם רוצים? מה אנחנו רוצים? תגיד לי, אתה בסדר? אתה יודע מי זה עומד לידך? עומד לידי, זה האורח שלי. אתה יודע מי זה? מי זה? אמרו לו רב סעדיה גאון. איך שהוא שמע את המילים נפל התעלף. התעלף. העירו אותו, שפכו עליו מים. בוכי הרב, הרב תמחל לי. מחל לך? מה אני מחל לך? מה עשית לי? אתה רק כתבת איתי, נתת לי לאכול, קיבלת אותי, אתה לא מכיר אותי, לא כלום. נתת לי הכל. לא כן. חיבדתי אותך, אבל לא חיבדתי אותך, כמו שמכבדים רב סעדיה גאון, אם הייתי יודע שזה אתה, הרי הייתי הופך את העולם, הייתי עושה אותך מל, הרב! הרב, אני מוחאי לך, מה יש לך? תרגע. רבותיי, תקשיבו טוב למילים הבאות של רב סעדיה גאון. אומר רב סעדיה גאון, באותו רגע הלכתי הביתה, ובכיתי, בכיתי, ובכיתי ללא הפסקה. על מה עכשיו אתה בוכה? הוא בכה, הבנו. עכשיו, על מה אתה בוכה? הוא אומר, ריבונו של עולם, אני עכשיו מבין כמה אני חוטא. מה אתה חוטא? אתמול, הרי עבדתי אותך כמו שהכרתי אותך אתמול. והיום הרי אני מכיר אותך יותר. יוצא שאני צריך לעשות תשובה היום על העבודה שעבדתי אותך אתמול, כי אתמול עבדתי אותך פחות, כי הכרתי אותך פחות. ומחר אני מכיר אותך יותר, אז היום עבדתי אותך פחות. אתם הבנתם מה שזה? כמה שתכיר את הקדוש ברוך הוא יותר, אתה תמיד צריך לעבוד אותו ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. רבותיי, כמה שנכיר יותר, נאהב יותר, ונוקיר יותר, ונכבד יותר, ונבצע את כל הפעולות הכי גדולות כדי להגיע לשלמות. אז מה אכפת לי שבדרך ההתחלתית שלך תתחיל עם כוונות כאלה ואחרות, אבל תדע לך שבסופו של דבר, כל העוסק בתורה ומצוות שלא לשמע, בסופו של דבר מגיע ללשמה, כי זו הדרך. זו הדרך, רבותיי, זו העבודה, זה המקום. ככה הולכים ומתעלים. לא, אין דבר כזה שיום אחד אתה תקום ותהיה פתאום בבסלי. זה לא יהיה. זה בחיים לא יקרה. העבודה היא מתחילה דווקא כך. לך, אתה יודע מה מצידי? לך לבית כנסת בגלל שיש שם קפה ועוגה. מה אכפת לי? יש אחרי שחרית קפה ועוגה. הוא הולך לבית כנסת קפה ועוגה. איזה בן אדם, לא מתבייש. למה? הוא צודק. ככה מנצחים יצר הרע. ככה מנצחים יצר הרע. הוא הולך לשיעור כי מביאים שם איזה עוגיות שהוא אוהב. ומחלקים מדי פעם גלידה. תלך, מה אכפת לי, למה אתה הולך? עצם העובדה שנכנסת, שמעת כמה מילים, התפללת, דיברת עם השם, התקרבת עוד צעד. רבותיי, תדעו לכם, ברגע שאתה תהיה קרוב לאמת, כל העולם יהיה כזה קטן בעיניך. הכסף יקבל יתגמד, והכל יתגמד, ואתה תבין. בוא הנה, תגיד לי, אני נורמלי? אני מוכן לקחת פה זהב? אומר רבי יוסי בן פזי במקום תורה. איפה השכל? שום פנים ואופן לא. הוא החזיר את זה. ככה האדם, רבותיי, אם האדם יעבוד ויעבוד ויעבוד. דעו לכם, לאט, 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 לאט. מה קרה לגדולי עולם? תגידו לי, מה היה עם הרב שטיינמן עליו השלום? מה, אתם חושבים שכשהוא הילד קטן לא נתנו לו סוכריה על משנה שהוא אמר? ודאי שכן. הוא גדל יותר, הביאו לו ארטיק. הוא גדל יותר, נתנו לו טילון. אבל אחרי זה, רבותיי, הרב שטיינמן עליו השלום, תקשיבו טוב. אם הרב אנשים פשוט לא מבינים, אם הרב שטיינמן מרים טלפון אחד, טלפון אחד, זה המשקל של הבן אדם הזה, טלפון אחד לארצות הברית, לאחד הנדיבים, אומר לו, עכשיו תשיג לי 2 מיליארד דולר, הוא משיג לו. שתבין על מה אני מדבר איתכם. תשמע, לא מתאים לי לגור בבית הזה, אני רוצה בית חדש, הוא היה מקבל טירה. הרב שטיינמן לא היה מוכן שיסיידו לו את הבית. אני כבר אמרתי לכם שהבת שלו ביקשה, אבא, אתה לא מוכן לסייד את הבית, רק
את השלט על הדלת, שטיינמן. זה כבר בין 100 השלט הזה. 100 שנה שטיינמן כבר הכל נמחק. הרע אבא. אמר לו, שום פנים באופן לא. אמר, למה? אבל אני אגיד לך למה. את רוצה לשמוע למה? אני אגיד לך למה. אם תביאו שלט חדש, אחרי זה שהשלט יהיה חדש על דלת ישנה, תגידו, שלט חדש על דלת ישנה, לא יפה. תחליף את הדלת. תחליפו את הדלת. תרצו לסייד את הבית. אחרי זה תחליפו לי מטבח. אני לא מוכן להשתקע בשטויות של העולם הזה. הכל יישאר ככה. הבית שלו היה מקולף, בלי סיוד, בלי טיח. היית רואה לבנים. אתה רואה את הלבנים? אתה רואה את הלבנים, את הצורה שלהם, הלבנים של פעם, הקטנות. אתם זוכרים פעם היו לבנים כאלה קטנות? זה היית רואה בקירות שהיית אצלו בבית. אתה רואה, לא רואה כלום. הכל הבית, מיטה מלפני 200 שנה, מיטה שהיה מתקופה של מתושלח, בבית שלו. עניין אותם עולם הזה, אבל הם התחילו לא לשמע ודאי. רגע שהם טעמו טעם של תורה רבותיי, והם נכנסו עם כל הגוף, הם זלזלים, הם בזים לעולם הזה. חזוני שעלה בשלום היה אומר, להסתכל על אנשים בחוץ, שרבים על כסף ועל זהב, זה בדיוק כמו תינוק שרב על שפת הים, שהוא בנה ארמון מחול ומישהו שבר לו אותו. הוא אומר, זה ארמון חול. זה ארמון חול. כך אומר חזוני. וכמה הוא צודק. כמה שטויות הוא העולם הזה. כמה הבל, שלמה המלך אומר, רבותיי, תראו, שלמה המלך, תראו לעצמכם עכשיו היה בא לפה הומלס, נולד הומלס, נשאר הומלס, מת הומלס. כל החיים שלו היה בלי גרוש, בלי פרוטה לפורטה, כל החיים שלו אכל מהשריות של האנשים, וישן על הספסלים, והוא בא אליכם עכשיו ואומר לכם, אומר לכם כל העולם הזה אבל אבלים, אבל אבלים. מה הייתם אומרים? עליכם. למה, מה ראית בחיים שלך שתגיד לי הכל אבלים? בטח, הצורה שאתה חי זה באמת אבלים. אני במקומך לא הייתי רוצה לחיות בכלל. רבותיי, שלמה המלך בא אומר לך, אבל אבלים, אמר קהלת, אבל אבלים, הכל אבל. שבע אבלים הוא מנה. כנגד כל 70 שנותיו של אדם. כל האבלים הוא מנה. היה לי שרים ושרות, שרים ושרות. שידה ושידתין, הגמרא אומרת. היה לי והיה לי, בריכות מים. היה לי, היה לי, היה לי, היה לי, היה לי, הכל אבל. אם יבוא איזה מחרבה, תגיד לך, הכל אבל, מה ראיתם בחיים שלך? רבותיי, מה ששלמה ראה, מבטיח לכם שאף אחד לא יראה. כמה שיהיה אחלה גבר שבגברים, לא יראה מה ששלמה המלך ראה. למה? יש אנשים שיש להם הרבה כסף. יש לך את ביל גייטס, יש לך את ההוא השני שעלה מעליו כבר, ג'וזף פזוס, יש את ההוא, יש אנשים לכסף, מה? נכון, אבל הם לא יכולים עם כסף לקנות את החוכמה שהייתה לשלמה. ושלמה המלך רבותיי בחיים שלו, גם אם היה היום, לא היה לו עולה על חברת אל על ולא על אופטנזה, לא היה עולה לשום חברה של מטוסים. למה? יכול להיות תאונה אווירית, יכול להיות שיהיה כיס אוויר, יכול להיות שהמטוס יתרסק, יכול להיות שהמטוס יתקע בלי דלק, יכול להיות כל מיני בעיות, וגם לוקח לו יותר מדי זמן. שלמה המלך עליו נאמר, ועשב יושב שלמה על כיסא השם, מלמד שמלך על העליונים כשם שמלך על התחתונים. אומר את מדרש בתנחומה, ששלמה המלך רוצה להגיע עכשיו, עכשיו הוא רוצה להגיע לאנטרטיקה. דחוף. אתם יודעים מה אני עושה? קורא לשין דלדים, בואו הנה. מי יכול לקחת אותי מפה לאנטרטיקה הכי מהר? בא איזה אחד, ג'יני אחד, אומר לו, וואלה, אני, חודש אתה בחזרה פה. אומר לו, חודש, אתה מסתוי, לך, תהיתי מדי. אני 3 שבועות, לך. אני שבועיים, לך. אני שבוע, לך. אני לוקח אותך היום, מחזיר אותך היום. אמר לו, אתה, טוב, זה מיראז', זה סילון, בוא. לוקח אותו, מחזיר אותו, רבותיי, לשד. אין בעיה במנועים. אין נחיתת אונס, אין כלום. שלמה המלך נהנה מכל מנעמי העולם, שלט על העליונים, כשם ששלט על התחתונים. חוכמתו הייתה אדירה. הכוחות הרוחניים שלו היו אדירים. את זה אף אחד לא יוכל לקנות. אתה יכול להביא כסף לקנות שדים? הם יקנו אותך. אז מה אני אומר? רבותיי, שלמה המלך... הוא בעצמו בא ואומר לך, אבל אבלים אמר קהלת. שלמה המלך היה עוסק בתורה, והבין את כל ענייני העולם הזה. הוא מלמד אותך שהכל אבל. אם אחד כזה מעיד לך שהכל אבל, והיום רבותיי לא צריך את שלמה המלך לראות שהכל אבל, תסתכלו על אנשים המוכנים לשלם כדי לקבל טיפת כבוד, כדי לקבל איזה מעמד, מוכנים למכור את האמת שלהם, את החיים שלהם, את המציאות שלהם,
רבותיי, אני לא צוחק איתכם. אני בכלל לא צוחק איתכם. אתם מבינים מה זה להיות ראש ממשלה? אני אומר לכם, יתנו לי להיות ועד בית, אני לא מוכן. ועד בית זה עול. תקן את זה, תפל, תעזוב אותי, לך מפה. מה אתם שגל איתם, אני לא יודע איך תפל בילדים שלי, תפל בוועד בית שלך. למה המנורה פה שרופה? שתשרף עוד 4 מנורות, מה אתה רוצה ממני? כך, תטפל בזה אתה. אתם יודעים מה זה להיות ועד שכונה? אתם יודעים מה זה ראש עיר? וואו, דרסק. אתם יודעים מה זה להיות ראש ממשלה? אתם יודעים מה זה לדאוג לכל העניינים והכל מסביב? אין לך זמן לנשום ולחיות. מי צריך את העול הזה? רבותיי, אם היה בזה היגיון אחד למיליון, אני מבין. אין בזה שום היגיון חוץ מקטע של להרגיש ממשלה, כבוד, שומרים, העניינים, כל זה. רק זה עובד. רבותיי, אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל. הכל שטויות. ומי שקיבל כבוד בחיים שלו, זה שלמה המלך. מכל העולם באו לראות את חוכמתו של שלמה. מלכת שבא. מי לא בא לראות את חוכמת שלמה? חכם מכל אדם. זה אין דברים כאלה, רבותיי. אין דברים כאלה. אי אפשר לתפוס בשכל את חוכמתו של שלמה המלך. ושלמה המלך אומר לך, תשמע, הכל שטויות. מה הוא אומר בסוף הדברים שלו? סוף דבריו. סוף דבר. הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שמעת בן אדם? הכל שיהיה לך, הכל בסדר. סוף דבר. הכל נשמע. את האלוהים ירא, תשמע, כדאי לך להיות ירא שמיים, ואת מצוותיו שמור, אתה יודע למה? כי זה כל האדם. תשמעו דבר יפה. אני אמרתי לכם את זה פעם, אתם בכלל שכחתם את זה כבר. יש כאלה חושבים שעיקר העולם הזה זה כסף. יש כאלה חושבים שעיקר העולם הזה זה מעמד, כבוד. כל אחד יש לו את המחשבות שלו. כבוד, מעמד. שלושה אנשים התווכחו ביניהם, שני אנשים התווכחו ביניהם. אחד אומר לשני, אח שלי, כסף יענה את הכל. אפשר גם ללמוד את זה אחר, כסף יענה את הכל, הוא מענה את כולם, עינויים קשים. אבל הכסף יענה את הכל, עם כסף אתה יכול להשיג כל דבר, נכון? אבל רבותיי, תדעו לכם, שיש גם דעה אחרת, בא השני אומר לו, אדוני, הכסף זה נכון, אבל תשמע, מה שווה כסף אם אין לך כבוד? כסף זה טוב. אם הגעת לכבוד, אבל אם מכבדים אותך, זה לא שווה כלום. העיקר זה הכבוד. נכון כסף, אבל העיקר זה הכבוד. הם מתווכחים ביניהם, יבוא השלישי ויכריע ביניהם. רואים איזה דוס, או, רב. הוא בטח ידע לענות לנו, הם חכמים הדתיים האלה. כבוד הרב, מה יותר הכי חשוב, כסף או כבוד? אמר להם, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. זה נבלה וזה טרפה. לא, מה כן? אמר להם, תורה. אתה בכלל לא נורמלי. תורה, מה אתה עושה עם תורה? ילך למכולת עם תורה? מה אתה עושה? איזה תורה, מה דתיים, מה יש לכם בחיים? מה אתם עושים? כל היום מתנדנדים ככה, מה אתם עושים? אומר שלמה המלך, בוא נראה מבין השלושה, צודק. אומר שלמה המלך, סוף דבר. אתה יודע מתי אפשר להסתכל על דבר באמת, אם הוא אמיתי או לא? בסוף. טוב אחרית דבר מראשיתו. בוא נסתכל על הסוף. סוף דבר, רבותיי, מתי זה הסוף דבר? שאדם, כן, על כפיים יישאון לך. צורבים אותו על הלונקה בדרכו האחרונה. זה הסוף. הכל נשמע. תאמר שלמה המלך, תשמע את אותו קול שמדברים שם. מה אומרים אחרי ההלוויה? האם מישהו מכם פעם שמע שבהלוויה אומרים, בואי נה, אני אומר לך, זה היה גבר, וואלה, הביא את כל הבחורות של המדינה. יתלו אותו בתוך ההלוויה, יקבירו אותו ליד האמת, ישימו אותו לידו. וואלה, איזה אופנועים, איזה מכוניות, איזה חוץ לארץ. בואי נה, כמה לפות אכל, שמן, בטטה. בואי נה, שאתה זירו, שאתה קולה, אכל בקלאווה. היה לו עסקים. לא מדברים על זה. מה מדברים אחרי ההלוויה? תראו, אפילו במקומות שיש חילונים, לא משנה מי. מה מדברים עם שלמה המלך? תקשיב טוב. סוף דבר הכל נשמע. תקשיב. את האלוהים ירא. מה אומרים שם? בוא נו, ירא שמיים. בית מצוותיו שמור, הוא שמר מצוות. למה מדברים על זה עם שלמה המלך? אתה יודע למה? כי זה כל האדם. זה הבן אדם. הבן אדם זה לא הכסף. אם זה היה הבן אדם הכסף, אחרי הלוויה אומרים, חבר'ה, הוא היה גדול דור. איזה עסקים היה לו. אני את הסבתא שלי מהעסקים, הוא עכשיו למטה בעסקים למעלה. מה נהיה? קדחת! תן לי לראות מה נשאר מהאיש.
אין מלווין לו לאדם משעת הדין לו כסף. רבותיי, בואו נחדיר את זה לעצמות. לא כסף, לא זהב, לא תמר גוז'נסקי ולא זנברג. הם יכולים ללוות אותך רק לגיהנום ללוות אותך. הם לא ילוו אותך. הם יכולים לבוא בעולם הבא להעיד על מה? שעשינו עבירות? הם יפריעו לנו ללמוד תורה. הם יכתיבו לנו את הקצב. רבותיי, פרעו לא הצליח עלינו. סנחריב לא הצליח, נבוכדנצר לא הצליח, טיטוס לא הצליח, נירון קיסר לא הצליח, ולא רק שלא הצליח, הוא חזר בתשובה ויצא ממנו, יצא מנירון קיסר, יצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. אז מה? אני אעצור את עצמי בגלל מן דהו, ההוא וההוא וההוא. מה אכפת לי מכל האנשים? מה מעניין אותי מה מדברים בני האדם? דוד המלך אומר בתהילים, יש מעם הידבר אל השם. כי ידבר שלא מעבדו. אני רוצה לשמוע מה אתה אומר, ריבונו של עולם. מה שאתה אומר, הוא דברך מלכנו, אמת וקיים לעד. מה שאתה אומר, לא אכפת לי מה בני האדם מדברים. בואי נה, היום זה המילה. מילה של מי? אתה בא לקנות חדר שינה, זה המילה היום. מה המילה? מילה, מה זה עושה? זה היום הצעקה האחרונה. תצעק אתה. מה זה צעקה? מי צריך לצעוק? אני לא מצליח להבין את השטויות הללו, כאילו אתה מכתיב לי מה לקחת. בוא נעשה, זה מגעיל. אתה לא מבין. אז הוא קונה בגלל שהוא לא מבין. הוא אמר לו, אז הוא קונה, והוא לא אוהב את זה. תגיד לי, מה אני חי אותך? אתה לא מבין. לא רוצה להבין. לא רוצה להבין. באים לך משוגעים, אתה מדבר על תורה, צוחקים. לא, אנחנו. כל מה שהם צעקו, רבותיי, שמאלנים, כל מה שהם צועקים, עושים בדיוק פי 10. הם צעקו אז, למה בממשלה 18 שרים, שם הוא 28. כוח מעשה וגיד לימו, כוח בגימטריה 28. כל מה שהם אומרים, עושים הפוך על הפוך, הם שקרנים. הכל זה אחיזת עיניים. שקר, הבל, רות רוח. לאן אתה מוביל? לאן אתה לוקח? רבותיי, סוף דבר הכל נשמע. תדעו לכם, דבר אחד ילווה את האדם בדרכו האחרונה. רק תורה, רק מצוות. בוא נקנה את זה. לא נשמע, כן נשמע, אני אגיע לשם בסוף. לא מלווה את האדם שום דבר ביום האחרון. כלום, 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 כלום. הכל עב, הבל, רות רוח, הכל שקר. הכל תזזית. באים, אומרים לך, תורה זה סתם. יש לנו אומנים, יש לנו שחקני כדורגל. מה יש לכם? אנשים שיודעים לבעוד בכדור, אנשים שיודעים להטביע על הסל. יש לנו מכבי תל אביב. חייתק. מכבי תל אביב, כמה שחקנים יש במשחק כדורסל? בכל קבוצה? שש? כמה יש? חמש? אני שכחתי את ההלכות האלה כבר. צריך לחזור על זה. השם יעזור לי. מה שבעיה? חמש שחקנים. קוראים לזה מכבי תל אביב, ארבע מתוכם כושים. איך תל אביב, אם הוא בא מאפריקה? לא, זה תל אביב. איך זה תל אביב? צריך ללמוד הלכות. קנינו אותם, ואם שידמנו אותם, זה מקרים תל אביב. וזה מכבי אפריקה. לא, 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 זה תל אביב. יש לנו שחקנים גויים, והוא קורא לך איזה מכבי חיפה. איך זה נהיה חיפה? הוא בחיים שלו לא יודע חיפה נראה. הוא נולד שם בג'בלאות, במזבלה הוא נולד, ואתה מביא אותו לפה, אתה אומר לי, גוי! לא, זה מכבי חיפה. כמה שקר יש כאן, כמה שטות. מלבד כל הכדורגל הזה בלבול מוח אחד גדול. אנשים שעפים על כלום, הכדורסל וכל הדברים הללו, ועושים מזה, וואו! אתה רוצה להגיד לי שאתה לא אוהד איזה קבוצה? אני אוהד. איזה קבוצה גדולה מאוד. קבוצת עובדי השם. אני אוהד את השם. נקדישך ונעריצך, אני מעריץ אותו, אני אריץ בני האדם? את מי אני אריץ? רבותיי, תבינו, בני האדם מבולבלים. באים רוצים להכניס לך את השטויות שלהם בתוך הראש שלך. מה נקרא להיות נאור? הוא יחליט להגיד לך מה נאור. רבותיי, אתם יודעים מי זה נאור? נאור זה אחד שעובד את השם. נאור זה אחד שבא לשיעורי מוסר. נאור זה אחד שמסוגל להתגבר על הרגשות שלו, להתגבר על המידות שלו, להתגבר על התאוות שלו. זה אדם נאור. זה נאור. אדם יושן זה אחד שטבוע בתאוות כמו כל המשוגעים שהיו בכל הדורות. כן, רבותיי. גם אני, לא משנה מי, אם נפלתי בתאווה, אותו רגע אני משוגע. אותו רגע אומר הרמב״ם נקרא חולי הנפשות. אדם שנופל בעבירה זה חולי נפש. מי מרפא אותנו? מרפא לשון
עץ חיים, עץ חיים אל המחזיקים, אז זה מרפא אותנו. אז באים ואומרים לך, תשמע, יש צייר שקוראים לו ואן גוך. הוא עצמו היה עני מרוד, הוא הוריד את האוזן. אחרי שהוא מת, הוא נהיה, העלו אותו דרגה, והציורים שלו נמכרים במיליונים. יש אנשים שלהם ציור בבית שלו, מיליון דולר, ויש ביטוח על הציור, משלם כסף, ביטוח. למה הם גונבים לו אותו, זה מלא כסף. פעם ראיתי ציור שלו, בבית של מישהו, אומר לי, יש לי עליו ביטוח. אמר לי, זה תמונה ששווה 500 אלף דולר. אני מסתכל ואני אומר, ריבונו של עולם, גל עיניי והביטה. והביטה נפלאות מוואן גוכה. אני מנסה לראות את העומק שבציור. אומר לי, אתה רואה את העומק? אמרתי לו, כן, העומק, העומק הגיהנום. קשקוש בלבוש, זה של ואן גוך. ואם אתה אומר לו, אני לא רואה כלום, אתה לא מבין. מה אני צריך להבין? כאילו, תגיד, אני רואה קשקוש, מה צריך להבין? מה אני אמור להבין? יש קשקוש, תמונה שחורה, עיגול צהוב, ובפנים עוד נקודה לבנה, רבותיי, זה הציור הכי יקר. מיליונים! בוא הנה, אני אביא לך את הבן שלי, קשקש חיים סיבי גואט, שעשה פי 10 יותר יפה מזה. בוא נמכור לך את זה, לא מיליון דולר, תחת את זה חצי מיליון, עליי. חצי מחיר. מה אתה בלבול לבוע? מה קרה לך? אתה יודע מי צייר? מה אני את הסבתא שלי מצייר? מה הוא צייר? קשקוש. מבלבלים לנו את השכל, וזה מה שמשגע אותי, אנשים הולכים עם הזרם הזה. מה קרה לך? זה הצעקה האחרונה. מה הצעקה? הכנסה עם כולו חורים. בטח אם שלי הייתה צועקת עליי צעקה האחרונה, הייתה שומרת את כל העצמות אם תלבש גם בכנסיים. מי ילך עם כנסיים חורים? זה הצעקה האחרונה. הגיל בגבה צעקה האחרונה, הגיל באוזן צעקה האחרונה, הגיל בכתף צעקה האחרונה. בטח צעקה, בגיהנום גם צועקים צעקה, אבל זה לא האחרונה, זה כל הזמן צועקים. לא מבין מה זה הפלפול המוח האלה, אנשים חיים לפי שטויות, מכתיבים לך איך לחיות והופכים לך את השכל. אח שלי, תקשיב טוב, אתה רוצה להצליח, את רוצה להצליח, אנחנו רוצים לבנות את עצמנו כחברה, תפסיק להיות בתנועת העדר. אתם יודעים מה, אדמור מקוצק אומר, איזה מילים יש לו, אם אני אתה, ואתה אני, אז לא אני אני ולא אתה אתה, אבל אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה. שרודה, זה נשמע אמהרית. לא אומר. מה אומר? אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה, אבל אם אני אתה ואתה אני, אז לא אני אני ולא אתה אתה. לא הבנתי כלום. כן, מה הוא אומר? הוא אומר, כל הרחוב איך בנוי. הוא אומר, תראה, אם אני אתה, אם אני אנסה כל הזמן לחכות אותך, אני לא אני, אני מסתכל רק עליך, ואני עושה אחריך כמו איזה קוף. ואתה אני, אתה מחכה אותי. אז לא אני אני ולא אתה אתה, אני לא הגעתי לאני שלי בחיים, ואתה לא הגעת לאתה שלך. אבל אם אני אני, אני עושה ולא אכפת לי מה אתה אומר, לא אכפת לי מה אתה חושב, לא אכפת לי מה החברה חושבת, אני מסתכל מה האמת. אם אני אני ואתה אתה, אז אני אני ואתה אתה, אתה תגיע בדיוק למציאות שלך שלי. אתה לא מנסה להיות חקיין זול של אף אחד. הרחוב כולו חיקוי זול. פעם שאלתי מישהו, תגיד לי, מה זה כל התספרות האלה? מה לי, מה, אתה לא יודע? כאילו שכחתי סעיף בשולחן ארוך. איזה מבט הוא דפק לי. מה, אתה לא יודע? אמרתי לו, לא. תלמד אותי, אולי אני אדע. אומר, יש לי איזה שחקן, מסי? סם מחממי. מסי, סם מחמם. סמי. סם מחממי. אומר לי, איזה צורה שהוא מסתפר כולם אחריו. רבותיי, תראו איזה משוגעים. תראו איזה משוגעים אנחנו, מה אתה, הוא גוי, לא יודע מה הוא, הוא מין, שמע, מסי הסתפר כאן, זה הצעקה האחרונה, שמע, אתה צריך לצעוק צעקה האחרונה שלי, למה אתה צועק? למה שלא תחיה כמו בן אדם? למה אין לך דעה משלך? למה אתה חי בתנועת העדר? למה? רבותיי, תדעו לכם אם אני מתחיל אפילו לא לשמע, תסתכל על התורה, תתחיל לא לשמע, תבין מה אתה צריך לעשות, לא אכפת לי מה אחרים עושים. אני לא שומר תורה כי הוא שומר, ומה הוא יגיד? אני מתחיל לא לשמע, שיגיד מה שהוא רוצה, שיצחק עליי. רבותיי, דוד המלך זה היה הבן אדם שהכי הרבה צחקו עליו בחיים שלו. לא היה מישהו שהתבזה כל כך הרבה. האחים שלו בהתחלה, ואבא שלו, אבא שלו שהיה גדול דור. אבא שלו זה היה אישי שמת בלי חטא. תבינו על מי מדובר. הגמרא אומרת, אישי אבי דוד היה נכנס באוכלוסה, יוצא באוכלוסה. נותן דרשה ל-600,000 איש. אוכלוסה, 600,000. בלי מיקרופון. תביאו לי רב היום שנותן שיעור 600,000. תראו לי את הגבר הזה. יש אחד כזה? זה אישי אבי דוד. ואבא שלך, שהוא גדול הדור של 600,000, היום לדרשה שלו, אומר לך, צא, צא, צא מהשולחן, אתה לא אוכל איתנו אף פעם, אתה ממזר, שב בחוץ. החיים שלו לא יושבים איתו. כל הזמן הוא היה מנודה.
אחרי שהוא כבר גילו אותו כמלך, שאול חמיב רודף אחריו להורגו. דואג ואחיתופל צוחקים עליו, אומרים לו שהוא לא ראוי לבוא בקהל, שהוא בכלל מואבי. דואג ואחיתופל אומרים לו שהוא נואף מואבי. איך היה שם שמעי בן גרה, כללה נמרצת, נואף מואבי, רוצח, צורר, תועבה. תראו איזה מילים. כל חייו נרדף. כל חייו צחקו עליו. רבותיי, דוד המלך ממשיך באותו קצב. אותו קצב. אותם התבודדויות. אותם שירים לקדוש ברוך הוא, כל ספר תהילים זה ספר ההתבודדויות של דוד המלך. מתפלל וממשיך ועולה, וממשיך ועולה, וממשיך ועולה. ואיך הוא נקרא? משיח השם. רגל רביעית למרכבה. רבותיי, לא זכה לזה, לא שאול המלך ולא אף אחד. דוד המלך. למה? מה אכפת לי מה מדברים עליי? לא אכפת לי מדברים רע, לא אכפת לי מדברים טוב. מה זה נקרא? אם לא שיוויתי ודוממתי. דוד המלך אומר, ולא שיוויתי ודוממתי. אומר, מה זה שיוויתי? שיוויתי, השם לנגדי תמיד, שיוויתי, זה מידת ההשתוות, אומר הבעל שם טוב. מה זה מידת ההשתוות? בין אם השם עושה לך משהו שלא נראה לך, בין שכן נראה לך, יהיה תמיד שווה בעיניך. טוב, לא טוב, הכל טוב. מקבל את הלא טוב כמו הטוב בדיוק. מה זה מידת ההשתוות? צוחקים עליך? תקשיבו טוב. או בזים לך, תרגיש אותו דבר. סליחה, צוחקים עליך, בזים לך, כן. בזים לך וצוחקים עליך או משבחים אותך, תרגיש אותו דבר. הרמב״ם, הרמב״ם, לא סתם רבנו משה בר מימון כתב ספרים וכתוב על המצבה שלו. ממשה עד משה לא קם כמשה. ממשה רבנו עד משה בן מימון לא קם כמו משה, כמו משה. לא קם. הרמב״ם היה לו כבוד מפה ועד אחר כך. רבותיי, בזמנו של הרמב״ם, אף אחד לא היה מצייץ. המילה האחרונה זה רמב״ם. אין תזוזה בעולם. רמב״ם, זהו. הרמב״ם, תתארו לעצמכם שהתימנים, בזמנו שהרמב״ם היה חי, היו אומרים בקדיש. התגדל והתקדש, השם הרבה בעלמדי ורק ירעותי וימליך מלכותי ועצמך בוקנה וקרבי שכה. בחייכון וביומיכון ובחיוי דרבנו משה בר מימון. ובחיי דכל בית ישראל, כל כך כל קדיש. כל עם ישראל זה הנוסח. מה? בתוך הקדיש מזכירים רמב״ם. שתבינו מי זה רמב״ם. רבותיי, הרמב״ם, היד החזקה, 14 ספרים יד, מה שהוא כתב, רבותיי, זה לא מלכת של בן אנוש. אי אפשר להבין מי זה רמב״ם. רבי אברהם, בנו של הרמב״ם, כותב על אבא שלו, תדעו לכם, שאבא שלי היה עוסק בתורה, מתי? אומר ביום, הוא היה מקבל, הוא היה רופא, רופא של מלך מצרים. כל היום, מהבוקר עד הלילה, היה יושב ומקבל אנשים בני ברית ושאינם בני ברית. גויים ויהודים לרפא אותם מהמחלות שלהם. וכל אחד בא בקופה של שרצים מאחריו, זה כואב לו האוזן, זה שלו דלקת, זה שלו שוכח חור, זה הוא קיבל אדמת, הוא קיבל גבסת, אני יודע מה, אל תשאל מה הם קיבלו, שיגעו אותו. אומר אבא שלי, בשעת חצות לילה, אמר לי, בני אברהם, תן לי לאכול שזה הפת שחרית שלי, חצות לילה. אומר, ואז אבא שלי ישב ללמוד, אחרי יום שלם שהוא מרוסק. אומר, מזה יצא אבא שלי. תאר לעצמך מה היה קורה. רמב״ם, כשהיה מניח תפילין, רבי אברהם בנו של הרמב״ם מעיד על אבא שלו, על הרמב״ם, שהיינו מניחים לו תפילין שני אנשים. מחזיקים אותו משני צדדים. למה? כי בשעה שהיה מניח תפילין מרוב אימה ופחד מהבורא, היה מתעלף. אז הוא מחזיקים אותו. אנחנו ברוך השם לא מתעלפים, מתאוששים יפה. מתאוששים יפה. ומה אומר הרמב״ם? תשמעו מה הרמב״ם כותב בקדמה שלו על המשניות, הוא מספר סיפור על מישהו ומעידים שזה היה הוא. אומר הרמב״ם, מעשה בחסיד אחד, שהיה בא בספינה. אתם יודעים, בספינה יש כמו במטוסים, כמו ברכבות, יש VIP, יש פחות, ויש מקומות הכי בררה, איפה ששמים את כל הצוענים, עם התרנגולים, עם העיזים, עם איזה עיזים 200, תיישים, כולם. אז הרמב״ם היה, הוא מספר שאותו חסיד ישב במחלקה הכי למטה, איפה שכל העיזים והתרנגולים וכל העמך. אומר הרמב״ם, אותו חסיד ישב והיה עוסק בתורה. לא רואה, לא ימינה, לא שמאלה, לא יודע כלום. כל המוח שלו בתוך התורה. רמב״ם שקוע, לא שומע, לא רואה. אומר, ואיזה ערל אחד, נבל, החליט לבוז לדתי הזה שלומד תורה. מה עשה הנבל הזה? עמד מלמעלה, מלמעלה, והשתין על החסיד הזה מלמעלה עד למטה. איך אתה לומד תורה, פתאום אתה מרגיש חם. אתה מסתכל וכולם, כולם מתפוצצים מצחוק. מה אתם אומרים? מה אתה עושה במצב כזה?
זורק עליו איזה אבן, עולה למעלה, מרסק אותו, מוריד אותו מהסיפון למים, של הדגים יעשו זימון. מה עושים עם אחד כזה? אומר הרמב״ם, ואמר אותו חסיד, בחיים שלי לא הייתה לי שמחה כמו אותה שעה. שמחה? מה אתה שמח? בן אדם בא עושה עליך את הצרכים שלו, אתה שמח? מילא תגיד לי, לא התרגזת, אני עוד מזדעזע. אבל איך אתה אומר לי ששמחת? שמעו מה ענה. אומר הרמב״ם, מכיוון שבאותו הרגע כל כך שמחתי, כי הרגשתי שהגעתי למידת ההשתוות, שידעתי בנפשי, שמו איזה מילים, שאילו הייתי עומד עכשיו על במה, והיו שם מאות אנשים, והיו משבחים אותי, או עכשיו מה שזה עשה עליי, הייתי מרגיש בדיוק אותו דבר, כמו שהוא עשה עליי, כמו שהם משבחים אותי. ואז הגעתי לשמחה הכי גדולה, שהבנתי שהגעתי למידת שיוויתי, רמב״ם. מה אתם אומרים? אותי זה בן אדם הכי מאושר לאדם עוד. אף אחד לא יכול לפגוע בו. פועה שלמה אח שלי, אם אין לך שירותים אחר וזה עליי בדיוק, שיעזור לך. אתם מבינים על מה אני מדבר? אין אכילת לב, אין כעסים, אין... כל הזמן הוא רגוע. הכל רגוע, הכל טוב. אין לו בעיות, עם אף אחד. אף אחד לא עושה לו ואף אחד לא יכול לעשות לו, כי הוא יודע שרק אחד יכול לעשות. כמו שכותב הרמב"ן, שרק הקדוש ברוך הוא שעושה עשה ויעשה לכל המעשים כולם. ומי שלא מאמין באמונה הזאת, אומר הרמב"ן, אין לו חלק בתורת משה וישראל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. אתה רוצה להגיע למשהו בחיים שלך? תדע לך, אתה רוצה להגיע למשהו בחיים שלך? אל תבלבל לעצמך את המוח. יש כאלה באים עם אמרות, או הכל או כלום. אין דבר כזה. כל עבודה היא מעט מעט. צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל. כל מידה ומידה שאתה רוצה לקנות. אפילו נפלת במשהו אחד, אתה לא זורק את הדבר האחר שזכית בו. אל תזלזל במה שזכית אם במשהו אחד נפלת. אדם נפל בעבודה אחת והרוויח בשנייה. אז הוא אומר, הכל לא טוב? אז באחד נפלת, באחד הרווחת. בא זה ומכסה על זה. היה לך איזה נפילה פה, נכון? אבל אל תסתכח את העלייה שהייתה לך שם. נפלת פה באיזה משהו בעבודת השם, אבל תסתכל שם, הצלחת לעבוד לשיעור תורה, שם הצלחת לעבוד לתפילות, מה שפעם לא הצלחת. תסתכל מה כן הצלחת. תעלה, תעלה, תעלה אח שלי, תעלה! אל תקבור את עצמך. רבותיי, קורח קבר את עצמו. במה? שהוא יסתכל על אחרים. למה הוא ולא אני? למה הוא ולא אני? מה פתאום? בזה קברת את עצמך. הסתכלת על מישהו אחר, קברת את עצמך. לא מעניין אותי מאף אחד. אני, אתה, אתה, אני, זה קבורה. אני. לא אכפת לי מלי צפן בן עוזיאל, לא מעניין אותי ממשה, לא מעניין אותי הכל בסדר. כל אחד מקבל בדיוק על מקומך יושיבוך. הכל זה איפה שאתה צריך להיות שם אתה תהיה. אתה רוצה להילחם במשה רבנו? נלחם בעצמך. אתה נלחם בבורא יתברך. ואי אפשר להילחם בו. אי אפשר להילחם בבורא. אני יום שלישי סיפרתי להם סיפור מבהיל על הרעיון. תשמעו מה שזה. ילחם, במי אתה נלחם? אתה יכול ללחם במשה רבנו? אנשים אומרים, הוא נלחם בתורה. מי שיכול ללחם בתורה? אפשר ללחם בבורא. אז הם הקימו ממשלה. זה לא ממשלה, זה מכשלה. שר האוצר, צר האוצר. אני יודע מה, בסדר, אח שלי. סטנה שוויה. אתם יודעים מה זה? תן לה זמן לעשות את שלנו. הכל מהלך שמימי, ודווקא המהלך הזה, כמו שאמרנו, יחזק את כולנו. מי שחושב שיכול לכם בקדוש ברוך הוא מבולבל, תשמעו סיפור, לא משה רבנו, תשמעו מה היה עם רבי משה איסרליש, עליו השלום, הרמה, תשמעו סיפור מזעזע. הרמה היה מרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, שהוא כתב את השולחן ערוך, ויש את הרמה, רבי משה איסרליש, שהוא בעל המפה, כך הוא נקרא. מפה, כאילו מרן עשה שולחן ערוך, הוא עשה מפה על השולחן. אז כל ההגה שאתם רואים בשולחן ערוך, הגה, זה הרמה. דרכי משה, הוא כתב את ההגה שלו על השולחן ערוך. הגאות, מה בני אשכנז נוהגים, מה הוא חולק על מרן. והרמה היה מתבטל למרן הבית יוסף ביטול גמור. והיה אומר כבודו כמלאך אלוקים. וכל החולק עליו כחולק על השכינה, ככה הרמה אומר על מרן הבית יוסף. מרן הבית יוסף רבי יוסף קארו, היה מלאך, לומד איתו יום יום. יש לו ספר המגיד. ספר המגיד זה כל מה שהוא למד עם המלאך. כל יום מלאך לומד איתו. שתבינו על מה מדובר. רבותיי, הרמה היה ענק שבענקים, צדיק יסוד עולם, קודש קודשים. יום אחד הרמה בא אליו איזה יהודי אחד, כהן, שלום כבוד הרב. אדון כהן, מה שלומך? ברוך השם כבוד הרב, תגיד מזל טוב. מזל טוב, מה?
זו המיועדת. לא יודע אם זה מיועדת או מועדת. אמר לו, מה זה, זו המיועדת? אבל זו, אני מכיר אותה, היא גרושה, ואתה כהן. אמר לו, אז מה, אני דלוק עליה והיא דלוקה עליי. אמר לו, תלך לחבא שיחבו אתכם. שוגעים על כל המוח. מה תגיד, אתה מטומטם? ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. כהן אסור בגרושה. אתם יודעים מה זה אישה גרושה מאישה? כהן אפילו שהתגרש מאשתו, מאשתו התגרש, אפילו גרושה מאיש שלה, גירש אותה לא יכול להחזיר את אשתו כי היא גרושה. מה אבל שלי? הייתה. אין חזרה, אל חזור. טוב. אומר לו הרמה, אתה לא מתחתן איתה ולא כלום. אין מצב. לא, אני אראה לך מה זה. תראה איזה חוצפן. אני אראה לך מה זה. מה? חצוף. הלך למלך, אמר לו, אדוני המלך, רוצה להתחתן איתה, הרמה לא נותן לי. מה? חתן אותם. אמר לו, אני לא מחתן אותם, זה אסור. אתה לא מחתן אותם? מחר בבוקר שוקח פלוגת חיילים, ונראה אותך שלא תחתן אותם. ירגו אותך. וואו, מה עושים? אבל אתה, הרמה מגיע בבוקר. תקשיבו טוב, הרמה היה גר באי קרקה. הוא מגיע בבוקר, פלוגת חיילים לוקחת אותו, יש שם במה, והולכים לחתן זוג. עומדים שם זוג, כהן וגרושה. בר מינן. הרמה הולך לשם, כל הלב שלו דופק, מה אני עושה, ריבונו של עולם, מה, יהרגו אותי? מה, אני אחלל שם שמיים רב? כל העיר באה לראות איך הרב מקדש כהן לגרושה. מה אני עושה, השם, תעזור לי! הוא מגיע לשם, רבותיי, עם רב, כולם מסתכלים איך הרב מקדש כהן לגרושה. הרמה ייגש לחופה ואומר לכהן, אני מבקש ממך, מתחנן, תבטל את זה. זה פעם אחרונה שאני מבקש. נראה לך? חתן, חתן, וואלה, תראה איזה צלפים עומדים פה. נראה אותך לא תחתן אותם. תקשיבו טוב, רבותיי. הרמה הלך ארבע צעדים אחורה. כמו שאני אומר לכם, ארבע צעדים אחורה, ועוד ארבע צעדים אחורה, ועוד ארבע צעדים אחורה. בואו לא תמתין. אמר, רבותיי, כל מי שפה שיברח. אמר, ריבונו של העולם, אתה יודע שאני עבד שלך, אני לא עושה מה שאני רוצה. אני עושה מה שכתוב בתורה. ואתה אמרת, אישה גירושה מאישה לא ייקחו. וזה רוצה שאני אחתן אותם. אני מבקש ממך, רבותיי, שתבלע, הפתח האדמה את פיה ותבלע אותם. רבותיי, באותו רגע נפתחה האדמה, בלעה את שתיהם. כולם נבהלו, איזה רעש. רבותיי, העיר קרקה כמרקחה. הרמה בלע שתי אנשים, עשה אותם אכול בלוע. הלכו לעזאזל. איזה צעקות, כולם נבהלו. המלך שמע את זה, נבהל, אמר, וואו, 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 שלא יבלע גם אותי עכשיו. אני עשיתי את זה. תביאו את הרב לפה. הרמה מגיע. כבוד הרב, נשק לו את הרגליים. מחילה. אני לא ידעתי ככה. אמר לו, אתה לא ידעת? אדוני המלך, זה תורה שלנו. מה אתה חושב שאני מציא דברים מהראש? אסור כהן עם גרושה. וזה כזה חצוף? שהוא רצה להכשיל אותך, אדוני המלך? אני... אמר לו, כבוד הרב, תבקש מה שאתה רוצה. להיכנס לאוצר, לקחת מה שאתה רוצה, תבקש. אמר לו, אני בשביל לצרות. יש לי בקשה אחת. תקשיבו טוב מה הבקשה של הרב. איפה שהם נבלעו, יכול להיות שכהנים יעברו, וזה קבר. תקיף את המקום בחומה, באבנים, כדי שלא ידרכו שם כהנים, שלא יעברו על איסור דאורייתא, של נפש לא להתאמה בעמם. רבותיי, המלך עשה שם עיגול, ועד היום בעיר קרקה יש את העיגול הזה, איפה שנבלעו שתי בני האדם האלה. שמעתם מה אמרתי לכם? אם אנשים חושבים שמשחקים חברים שלהם? אל תגיעו במשיחיו ונביא אל תרעו. רבותיי, אנחנו לא צריכים לדאוג לקדוש ברוך הוא לשדר את העולם. האמינו לי, לא צריכים. אנחנו צריכים לבכות על כבוד התורה, זה כן. איך ננצח? שכל אחד מאיתנו יהיה אכפת לו. תביא עוד יהודי שיבוא לשמוע בשיעור ביום חמישי, מי זה השם, מי זו התורה, מה זה החיים שלו, מה זה טהרת משפחה, מה זה שבת, מה זה יום טוב. הלו, הוצאנו מודעות. לאור יהודה, ליהוד, מודעות של השיעור ביום חמישי. כך מודעות. שים ליד הבית. עכשיו עשינו שיתוף שמקבלים בהודעת, איך זה נקרא הודעת, מה? וואטסאפ? בהודעה של וואטסאפ, שולחים, אתה שולח, אתה נכנס לתוך המאגר, ואז אתה מקבל את ההודעה של השיעור ביום חמישי, ואז אתה משתף עוד אחרים שיקבלו את ההודעה, גם את ההודעה הזאת. בינתיים, רבותיי, אנחנו נמצאים בהתחלה. סך הכל 30 איש. אנחנו רוצים שכל אחד יהיה לו את ההודעה הזאת, והוא יעביר הלאה. וככה רבותיי פתאום ביום 50, 100, 200, 300, 500 הודעות. אדם מקבל את זה נזכר, מגיע. הוא לא בא, הוא מביא את החברים שלו. רבותיי, אני אומר לכם תוך זמן קצר, אנחנו בעזרת השם לא נחזור למה שהיה פעם, אנחנו נכפיל ונשלש. מי שאכפת לו מכבוד שמיים ורוצה באמת להילחם בממשלה, שלא יספר לי סיפורים. מה אתה עושה בשביל זה? כלום. בבקשה.
הנה, זו התשובה שלנו בשבילהם. כל יום חמישי, 500 איש, 1,000 איש, יבואו וישמעו תורה, יחזרו הביתה, יעשו תורה, יעשו מצוות, יעשו בתים של תורה, יתחזקו. אתם יודעים כמה מהשיעור הזה חזרו בתשובה? אתם יודעים כמה ביהוד? אתם יודעים כמה בראש העין? אתם יודעים כמה בפתח תקווה בשיעורים? ים! משתבח שמו, כן ירבה וכן יפרוץ. הם אומרים, פן ירבה ורוח הקודש אומרת, כן ירבה. אני מבקש רבותה, יש כאן את ה... יצטרפו לקבוצה של תזכורת, לשיעור ולהפיץ. 050, אני מבקש שכולם רושמים את המספר. 90-91-520, כל אחד ירשום, ובעזרת השם יתברך, הדבר הזה יכול רבותיי לגרום הכי טוב בעולם. אנחנו נותנים להם את התשובה הכי נכונה. רבותיי, עם היוונים שבאו לעקור את עם ישראל מתורה, לא נלחמים עם מקלות. חושך לא מגרשים עם מקלות, חושך מגרשים עם אור. כנר מצווה בתורה אור. כל אחד מאיתנו יעשה את זה. אני מבקש מכל אחד, רבותיי, אל תהיו ישנונים. יום אחד, אני אומר לכם, זה מזכיר לי, בן אדם, יש לו את כל המספרים של הלוטו, רק תמלא. הזכייה היום על 60 מיליון. ובטוח אתה זוכר. יש ספק שאתה תמלא. רבותיי, אתה תמלא את זה, אתה תשלח. יבוא המשיח, פתאום יבוא האדון אל ביתו. יגיד לך, שלחת או לא שלחת? הפסדת, יכולת לקבל ים, ים של זכויות, שדאגת לבנים של הקדוש ברוך הוא לפני הגאולה. אתה לא עשית את זה, אתה ממש לא בסדר. תראו בתנא דבי אליהו כמה הוא כותב על זה, שאנשים שלא מזכים את הרבים בזמן המשיח. אין לכם מושג, רבותיי, זה צו השעה. זה לא בדיחה, זה צו השעה. עכשיו העבודה שלנו, השם מוחץ אותנו, באים עלינו אנשים למעוך את התורה, ועכשיו אנחנו נראה להם בדיוק איך עם ישראל מתעצם, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אני עוד פעם חוזר, 050-909-1520. כל אחד ירשום את המספר, יושולח הודעה כל יום חמישי. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ורבותיי, פרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול. בעזרת השם יתברך, אנחנו נזכה לקדש שם שמיים ברבים, אמן כן יהי רצון.